כן, ועכשיו, מה שנקרא מעבר חד, אנחנו במגזין. מאות אלפי שנים הם שלטו כאן כמלכים, הטורפים הכי מרשימים בארץ ישראל. נמרים, יצאנו לחיפוש אחרי הנמרים האחרונים כאן בתקווה לראות אחד, שיהיה משהו לספר לנכדים. מיד תראו כאן תמונות נדירות של טורף העל הזה, בסיפור על טבע ובעיקר על מה שאנחנו עוללנו לו. כתבה על נופי הארץ הזו שמתחילה דווקא במקום אחר. הסיפור שלנו מתחיל רחוק מכאן. טנזניה לפני מספר חודשים. צמד צ'יטות, שני זכרים צעירים, יפהפיים, משקיפים אל ערבות הסרנגטי. יורדים מהסלעים ואחר כך עוצרים לרגע להשתעשע. מזכירים לנו שהם בכל זאת סוג של חתול גדול. צועדים על השביל מטרים מאיתנו, מדי פעם זורקים אלינו מבט משועמם, ולאף אחד אין מושג על הדרמה שעומדת להתרחש. עדר של תומפסונים, שהוא הסטייק החביב על הצ'יטות, מבהיר לצמד שרואים אותם, שאין להם סיכוי, והם ממשיכים הלאה. באופק, עדר גדול של גנו, בהמה כבדה, לא משהו שצ'יטות מתעסקות איתו בדרך כלל, עם דגש על בדרך כלל. כשדבר כזה מתרחש מולך, קשה להסביר את עוצמת ההתרגשות שעוברת עליך. יותר מזה, קשה אפילו להסביר למה אתה מתרגש כל כך. העדר נפרד מחברם שהפך לארוחה בטקס אשכבה קצר, וממשיך הלאה. החיים נמשכים. וגם שלנו. הצ'יטה, הברדלס האפריקני, הזכיר לנו שיש לו קרוב משפחה גם כאן, אצלנו. פה מתחיל בעצם אזור הר הנגב, שזה האזור המדברי הגדול שבו מסתובבים נמרים בארץ. אז על משקל צייר לי כבשה, תמצא לי נמר. זה גללים של טורף, וזה של טורף חתולי, אבל זה לא של נמר. הנה, את רואה פה יש עקבה. זה עקבה של טורף שהלך לשם. היא לא כך ברורה, אבל זה נראה של שואל. הנה, העקבות של הצבוע. פה. זו העקבה הגדולה והעקבה הקטנה. לא רק לא נמר אני לא רואה שום דבר שזז. גם אם יש פה נמר כרגע, ויכול להיות שיש פה נמר כרגע. נכון. אנחנו יכולים להסתובב פה ממש שעות ולא בטוח שנראה אותו. לא בטוח. לא בטוח, הוא יכול להסתתר ולהיות פה בשקט. בעבר היו נמרים ברוב השטחים של ארץ ישראל, בעיקר בדרום, באזור הרי יהודה ובערי הגליל, כולל הכרמל. היום אפשר למצוא נמרים רק באזורי הדרום, וגם שם הם נדירים מאוד. ההנחה היא שיש בכל האזור של הנגב ומדבר יהודה כ8 נמרים, לא יותר מזה. כלומר, הסיכוי שלנו לתפוס מבט בחיה המופלאה הזו בטבע היה מראש קטן למדי. מה הסבירות שנראה כאן היום נמר? שנראה נמר. אני תמיד אופטימי, אבל צריך שיהיה לו פיתיון פה. אני לא יודע אם מישהו מאיתנו מספיק מפתה, אבל... אנחנו יכולים להקריב את הסאונדמן שלנו.
קצת היסטוריה. הנמר האחרון שנראה בגליל ניצוד שם בשנת 65 באמצעות השבריה של רועה בדואי בשם עבדאללה קאסם. המאבק שלו בחתול הגדול עלה לו במחיר מסוים. כואב. נמר זקן תשוש, קראת לו 3 אצבעות, כפי שאנחנו רואים שם בתמונה. מהצפון לדרום, 20 שנה קדימה. נמליץ לכם להתרגע לרגע ולהתענג על תמונות נדירות מאזור ים המלח, מימים שבהם היה בו טבע עוצמתי ושופע כל כך בעלי חיים. ימים שבהם היה אפשר לתעד נמרים מקרוב כל כך, כשהם שותים ממימי אגם קטן ואפילו בשעת טרף. לא אפריקה, כאן בישראל, שעה מירושלים. במונחים היסטוריים, 20 ומשהו שנים הם מעט מאוד, אבל אז נצפו עוד המלטות של נמרים. גיורא אילני, חוקר ואוהב הנמרים המנוח, במהלך שנוי במחלוקת שקשה להאמין שהיה מאושר גם היום, שולף כאן גורה אחת משניים שהמליטה הנמרה שכונתה חומבבא. נמרה יכולה לטפל כראוי רק בגור אחד. על כן יגדל אותו גיורא תחילה בתוך כלוב. שנה אחר כך, הגורה הזו מתה בשבי. הפרטים נעלמים בזה אחר זה. באזור עין גדי, אחרי חודשים של ציפייה ומעקב, תועד לפני 3 שנים הנמר חריטון, עייף ופצוע. הוא בא פה כמו גנב כדי לחפש כלבים וחתולים. גם הנמר הזה, כנראה האחרון במדבר יהודה, איננו. החיה ששלטה במדבר בגאון, מלך האריות הפרטי שלנו, כל הדימויים האלו כבר רחוקים מאוד מהמציאות. עד כדי כך שאדם יכול להשתלט עליה כמעט מתוך שינה. היה לך נמר פה. יותר נכון שמה, בחדר שינה שלנו. ואיפה הוא נכנס? הוא נכנס מהקוץ' שם, מהמרפסת. קפצתי עליו ככה, על הצוואר שלו בעצם, כמו שתופסים חתול בצוואר, בעורף. הדבר הבא שאני חושב לעשות זה לצחוק. נמר, הנמר! ואשתי עוד חושבת שאני חולם, בת שלי בדיוק הדליקה את האור, והיא אמרה, אבא, וואו, הנמר, מותר ללטף אותו. החתול שנפצע באירוע הבריא מזמן. הנמר החולה שנקרא משיח עבר אז לחייבר, וארתור הוא נשאר עם חוויה יוצאת דופן שמצוינת היום גם על כרטיס הביקור שלו. הוא ממשיך להתענג על הזיכרונות. כן, כן, זה הבחור. ומה עם משיח? משיח מת, בשבי, בגלל שטות. ובסוף החיה המדהימה הזאת מתה בגלל ציפורן חודרנית. נכון. נתנו לו הרדמה ופספסו בכמות והוא לא התעורר. ניסינו ניסיון אחרון. צעדנו לאחד ממקורות המים היחידים שיש בבקעת צין, לעין זיק, הברזייה של המדבר. לך יצא לראות נמרים כאן בטבע בישראל? לי יצא לראות בטבע, ראיתי אותו בהפתעה מוחלטת, ממש מקרבה. זה מרגש, זה מפחיד. תחושה של מלכותיות, שאתה נפגשת עם טורף מלכותי, כי העוצמה של החיה, המראה שלה, אין ספק, זו חוויה שהיא חודרת לך עמוק והיא ככה נטבעת בך. אז לנו זה לא קרה. קשה להאמין שזה יקרה לכם. כי אלו תמונות אחרונות של מה שנראה כמו נמר בישראל, תמונות שצילם מילואימניק בשומרון. אם זה לא נמר, אז זה לא יודע מה נמר. וגם הנמר הזה, אומרים, פשוט נמלט מגן חיות פלסטיני. 100,000 שנים הם היו כאן, החזקים מכולם, החוליה העליונה בשרשרת המזון של הטבע. אבל אז פיתוח וציד, מחסור בתקציבי מחקר ושימור וגם סתם טעויות גרמו לכך שבתוך כמה עשרות שנים בלבד נעלמו מכאן הנמרים. נשארו לנו מעט מאוד נמרים, כולם באזור הדרום, ומן הראוי שנעשה מאמץ גדול כדי לשמר את החיה הזו שהיא אחת מהיפות והמרשימות בארץ. בסוף ראינו נמר, אבל זה קרה בספארי. יכול להיות שצריך להשלים עם כך שהמדינה הזו כבר לא מתאימה לחיות בר שכאלו, לכך שמאוחר מדי, שהחיה הזו ניחדה מהטבע שלנו. להסתגל לכך שנוכל לראות נמר בישראל רק מאחורי גדר.
נמר, נקודה, סוף.